נדרים, דף ס"ו, מתחילים בעזרת השם, במשנה, בתחילת העמוד. שבתות וימים טובים, יש מצווה לשמוח בהם, ויש מצווה לאכול בהם בשר. ואם אדם נדר על זמן מסוים שיהיה אסור לו לאכול בשר, והוא בא אל החכם שיתיר לו את הנדר, פותחים לו, את, להתיר לו את הנדר בימים טובים ובשבתות, אומרים לו אם היית יודע שאסור להצטער בשבת, שאסור להצטער ביום טוב, והבשר מביא שמחה לאדם, ועל ידי שלא תאכל בשר לא תוכל לשמוח בשבת וביום טוב, וכי גם אז היית נודר, אם הוא אומר, אם הייתי יודע שצריך לשמוח בשבת ויום טוב, אסור להצטער, וכדי לשמוח אני צריך לאכול בשר, לא הייתי אוסר על עצמי בשר. אז מתירים לו לאכול בשר. מתי? בראשונה, בהתחלה, היו אומרים, רק אותם הימים מותרים. רק שבתות וימים טובים מותר לו לאכול בשר. ובשאר כל הימים של ימי החול, אסורים, הנדר עדיין קיים. כי לשאר הימים הוא לא מצא פתח להתיר את הנדר, עד שבא רבי עקיבא ולימד שהנדר שהותר מקצתו של הנדר, הותר הנדר כולו. כי כשהוא נדר הוא התכוון לנדור אם יתקיים הנדר כולו, אבל אם יתבטל מקצתו של הנדר, עצם הדבר שלא יתקיים כל הנדר זה עצמו הפתח לנדר כולו. כיצד? דוגמה נוספת של נדר שהותר מקצתו, הותר כולו. אמר קונם, יעשו עליו כמו קורבן שאיני נהנה לכולכם. אם מותר אחד מהם על ידי החכם, החכם עשה לו את הרעש, אם מותר לו ליהנות מאחד מהקבוצה הזאת שהוא אסר על עצמו ליהנות מהם, או שנודע שאחד מהם היה אביו, שכלפי האביו הנדר היה בטעות ולכן הנדר לא הכעל, ברגע שהוא הותר, אחד מהם, הותרו כולם. אומרת המשנה, אם הוא נדר, שאיני נהנה לזה, הוא עוסר על עצמו ענאה מראובן, ולזה הוא אומר ששמעון יהיה כמו ראובן, ומכיוון שראובן אסור בהנאה אז גם שמעון נאסר, ואז לוי יהיה כמו שמעון, יהודה יהיה כמו לוי, יששכר יהיה כמו יהודה, ככה הוא תולה אחד בשני. אז אם הוא טר הראשון, הותר ראובן, אז גם שמעון הותר, כי שמעון הוא כמו ראובן. ואז לוי גם הותר, כי לוי הוא כמו שמעון. ואז יהודה הוא גם הותר, כי יהודה הוא כמו לוי. הותרו כולם. אבל אם הותר רק האחרון, נאמר, הוא עשר את ה-12 אנשים, שנקראים כמו 12 שבטים, והותר בנימין. אז לא אותרו כולם, רק הוא אותר. האחרון מותר וכולם אסורים. כי הוא תלוי ביוסף. אם יוסף אסור, אז בנימין הוא כמו יוסף והוא גם אסור. אבל אף אחד לא תלוי בו. לכן בנימין מותר והשאר נשארים באיסורם. אם מותר האמצעי, נאמר, יששכר אותר, אימנו ולמטה מישהו הדיר אחריו. שאומר למשל זבולון כמו יששכר, דן כמו זבולון, נפתלי כמו דן. כל אלה מותרים, כי בעצם מישכר ומטה, כולם תלויים במי שתלוי ביששכר. זאת אומרת, זבולון תלוי ביששכר, נפתלי תלוי בזבולון, וככה על זה הדרך. אז מכיוון שזה שכולם תלויים בו אותר, אז גם הם מותרים. אבל... אימנו הוא למעלה, מישהו הדיר לפניו, שלא טלת תל, הנדר שלו, בו נשאר אסור, זאת אומרת. זה שהוא התיר את יששכר, בסדר, אבל עדיין, יהודה. יהודה הוא כמו לוי, שלוי הוא כמו שמעון, ששמעון הוא כמו ראובן, שראובן אסור עדיין. אז לכן כל אלה עדיין נשארים באיסורם. יששכר הותר, אז כל אלה שתלויים ביששכר. זבולון שהוא כמו יששכר, אז כמו שיששכר הותר אז גם זבולון הותר וכן על זה הדרך. אם אמר שאני נהלה, נהנה לזה, מה שאני נהנה מפלוני זה, יהיה אסור עליי כמו קורבן. וכן, לזה, מה שאני נהנה מפלוני אחר, גם כן יהיה אסור עליי כמו קורבן. הוא הזכיר לשון נדר על כל אחד בפני עצמו. אז בשביל להתיר, לא מספיק להתיר אחד. אלא צריכים פתח לכל אחד ואחד, כי כל אחד חשוב נדר בפני עצמו. ולא כמו נדר שהותר מקצתו, הותר כולו. אלא יש כאן כמה נדרים, וכל נדר צריך להתיר בפני עצמו. אדם שנדר, קונם יין שאני תואם שהיין רע למעיים. אמרו לו, נכון, יש יינות שרעים למעיים, יינות חדשים, יין מגיתו או משהו כזה. והלא היין המיושן בין שלוש שנים יפה למעיים. אז מכיוון שהנדר על יין מיושן היה בטעות והוא הותר ביין מיושן שהוא אינו רע למעיים אז לא רק במיושן בלבד הוא הותר אלא הותר בכל מיני היין כי נדר שהוא מקצתו, הותר כולו וכן אם הוא אמר שיהיה אסור עליו כמו קורבן קונם בצל שאני תואם למה? שהבצל רע על הלב אמרו לו והלוא הבצל שמגיע ממקום שקוראים לו כופרי הוא יפה ללב אז הותר בבצל הכופרי, כי כלפי בצל כופרי זה היה נדר בטעות. ולא רק בכופרי בלבד הוא הותר, אלא בכל מיני הבצלים הוא הותר. ובאמת מעשה היה שאדם נדר בכל הבצלים, והוא אמר מפני שהם רעים ללב. ויתירו רבי מאיר בכל הבצלים, כיוון שהכופרי יפה ללב, ונדר שהותר מקצתו, הותר כולו. אומרת הגמרא למדנו במשנה, שאם אדם תלה את הנדר אחד בשני, הוא אסר את ראובן, ואז אמר שמעון כמו ראובן, לוי כמו שמעון, וכן על זה הדרך. אז אם מותר האחרון, האחרון מותר וכולם אסורים. למה? כי אף אחד לא תלוי בו. נאמר בנימין הוא האחרון שנאסר, זאת אומרת, שמעון כמו ראובן, לוי כמו שמעון, וכן הלאה, הלא, ובנימין כמו יוסף, ובסוף בנימין הותר אז רק הוא מותר. הוא כמו יוסף, אבל אף אחד לא כמוהו. ברגע שהוא מותר, הוא נשאר מותר, ואחרים נשארים בייסורם. ואז אמרה המשנה עוד הלכה, שבשביל זה הגמרא כרגע מביאה את הציטוט הזה, שאם אדם אמר לשון נדר על כל אחד בפני עצמו, הוא אמר שאיני נהנה לזה כמו שאסור לי ליהנות מקורבן, וכן שאיני נהנה לזה כמו שאסור לי ליהנות מקורבן, כיוון שהוא אמר לשון נדר על כל אחד בפני עצמו, אנחנו לא אומרים כאן שאם מותר אחד מהם, אותרו כולם, אלא כל נדר הוא בפני עצמו, וצריכים... פתח ועטרה לכל אחד ואחד בפני עצמו. מבררת הגמרא מן תנא של המשנה שלנו שסובר, שדווקא אם הוא אמר על כל אחד קורבן, על כל אחד לשון נדר בפני עצמו, רק אז כל אחד הוא נדר בפני עצמו. אבל אם הוא אומר לזה ולזה, אפילו אם הוא אומר עם החיבור, בלי שהוא הזכיר קורבן לכל אחד ואחד מהם, אז אם מותר ראשון, נותרו כולם, מכיוון שזה, שהוא כלל את כולם יחד. אז אנחנו אומרים שכל אחד הוא נדר בפני, ש... אנחנו אומרים שכולם הם באותו נדר, כולם כלולים באותו נדר. אמר רבה, ודעתו של רבי שמעון היא דאמר, לגבי אחד, שחמישה אנשים תובעים ממנו שהוא חייב להם ממון. והוא אמר שבועה שאיני חייב ממון, לא לך ולא לך ולא לך. אכן כל החמישה. אפילו אם הוא אומר עם ו... על כל אחד מהם, אנחנו לא אומרים שיש כאן שבועה על כל אחד בנפרד. אם בסוף מתברר שהשבועה הייתה שקר, הוא חייב קורבן שבועה, מספיק לו קורבן אחד, כי הוא לא הזכיר לשון שבועה על כל אחד בנפרד. עד שיאמר שבועה לכל אחד ואחד, כשהוא הזכיר שבועה על כל אחד מהם, בסוף מתברר שהוא שיקר, אז הוא יצטרך... באמת להביא קורבן שבוע על כל אחד מהם בפני עצמו. אותו דבר גם במשנה שלנו, דווקא כשהוא אומר קורבן על כל אחד בפני עצמו, אז כל אחד בפני עצמו הוא נדר בנפרד. אבל אם הוא קורבן שהוא לא נהנה לזה ולזה ולזה, אפילו אם הוא אומר עם ו', אם הוא לא הזכיר קורבן, נשון נדר לכל אחד בנפרד, אז זה נחשב שכולם כלולים באותו נדר, ואם מותר אחד מהם, מותרו כולם. עוד למדנו במשנה שאם הוא נדר, קונם יין שאני טועם. מפני שהיין רע על למעיים וכולי, אמרו לו, הלא היין המיושן יפה למעיים, אז הוא הותר ביין מיושן, ואז אמרה המשנה שלא רק ביין מיושן לבד הוא הותר, אלא בכל היינות. שואלת הגמרא, למה צריך לומר שהוא אמר שמפני שהמיושן, המיושן, מפני שהיין רע למעיים, אז אמרו לו, הרי המיושן יפה למעיים, מה צריך להגיע לזה שזה יפה למעיים? וטיפוק ליה דעין רע. גם אם, לא, גם אם היין לא טוב למעיים, עצם זה שזה לא רע למעיים, כבר הסיבה של הנדר מבוטלת. כי הוא נדר שהוא לא ישתה יין, כי היין רע למעיים. מספיק שהיין לא רע, כבר שיהיה מותר באותו יין. כבר זה נדר בטעות. אמר רבי אבא, אתה צודק, אתה צודק. באמת, גם אם היין לא היה טוב למעיים, שום יין, אפילו יין מיושן, עצם זה שזה לא רע למעיים, כבר הנדר בטל כלפיו. ורק המשנה אומרת, ועוד, יפה קטנה. המציאות היא שיין מיושן הוא יפה למעיים. זאת אומרת, יש כאן שתי טעמים למה הנדר הותר. קודם כל כי היין המיושן לא רע למעיים, ועוד טעם שהוא עוד יפה למעיים. ואם כן מזה, ודאי שהוא לא נדר. עוד למדנו במשנה, שאם אדם נדר קונם בצל שאני טועם מפני שהבצל רע ללב וכולי, ואז אמרו לו, הלא הבצל הכופרי יפה ללב, כמו שראינו לגבי יין. אז הוא הותר בכופרי, ולא רק בכופרי לבד, אלא הותר בכל הבצלים. וגם כאן הגמרא שואלת, איפוק לידי אין הכופרי רע ללב, והוא אמר שדווקא בגלל שהכופרי רע ללב, לכן הוא אסר על עצמו, את ה... רק בגלל שהבצל רע ללב, לכן הוא אסר על עצמו בצלים. מה צריך להגיע לזה שהכופרי יפה ללב? אמר רבי אהבה, גם כאן, בעצם יש כאן שני טעמים למה הנדר הותר. קודם כל, כי באמת בצל כופרי הוא לא רע ללב, ועוד, הוא עוד יפה. זה מה שקטן, שיש כאן סיבה נוספת למה הוא הותר בבצל כופרי, ומכיוון שהוא הותר בו, הוא הותר בכל הבצלים, מפני שנדר שהוטה מקצתו, הוא הותר כולו. אומרת המשנה, פותחים לאדם שנדר לגרש את אשתו בכבוד עצמו, ובכבוד בניו, איך פותחים כזה פתח? אומרים לו, אילו היית יודע שאחרי שתגרש את אשתך, למחר אומרים עליך, קח היא וסתו של פלוני, וסת הכוונה... מנהג, כך מנהגו של פלוני, כך דרכו של פלוני, שהוא מגרש את נשיו. זה בן אדם שמגרש בקלות, הוא לא עושה הרבה חשבונות. אנשים ידברו עליו דברים לא טובים, אולי יהיה לו אחרי זה קשה להתחתן עוד פעם. ועל בנותיך יהיו אומרים, בנות גרושות הן. והם יאמרו, מעניין מה ראתה עם של אלו להתגרש, ודאי, היה פה איזושהי סיבה, זה לא קרה סתם, ואז הבנות שלך... יגידו עליהם שאימא שלהם היא לא בסדר. ואז האדם הזה שמע, אז הוא אמר, אילו הייתי יודע שכן, לא הייתי נודר שאני מגרש את האישה הזאת. הרי זה מותר, ולא חוששים שהוא משקר, כי הוא מתבייש לומר שהוא לא חושש לכבוד בניו. אדם נודר ואומר, קונם, הוא אוסר על עצמו קורבן שהוא לא התחתן עם אישה מסוימת. שאני נושא את פלונית, למה? כי היא כאורה. הוא חשב שהיא כאורה, והרי באמת היא נאה. או שהוא אסר על עצמו את פלונית כי היא שחורה. ובסוף התברר שהרי היא לבנה, או שהוא אסר על עצמו להתחתן עם פלונית קצרה והתברר והרי היא ארוכה, מותר בה, לא מפני שהיא הייתה כעורה ונעשית אחר כך נעה, או שהיא הייתה שחורה ונעשית לבנה, או שהיא הייתה קצרה ונעשית ארוכה, אלא שהנעדר טעות, כי בזמן שהוא נדר, זה לא היה נכון מה שהוא אמר, שלכן הוא לא רוצה להתחתן איתה. ומעשה באחד שנדר מבת אחותו הנייה, שלא ייהנה ממנה. כי רצו שהוא יתחתן איתה, והוא נדע שהוא לא יתחתן לא, לא איתה כי הייתה כעורה. והכניסוה לבית רבי ישמעאל ויפוה. והמציאות השתנתה, היא הייתה בהתחלה כעורה, ועכשיו היא כבר נאה. אמר לו רבי ישמעאל לאותו נודר בני מזו נדרתה? אמר לו לאו, לא, היא לא כעורה, מה פתאום? והיא תירא רבי ישמעאל, הגמרא תבהר. שבאמת רבי ישמעאל סובר, שגם אם בזמן הנדר הייתה כעורה ונעשית נאה, גם אפשר להתיר את הנדר. לא כמו שאמר התנא הראשון, שרק אם בזמן הנדר היא הייתה כבר נאה, רק הוא חשב שהיא כעורה. רק אז הנדר מבוטל. באותה שעה בחר רבי ישמעאל, הוא כל כך ריחם על בנות ישראל ואמר, בנות ישראל נאות הן, אלא שהעניות... זה שאין להם מעות לקנות תכשיטים, בגדים כמו שצריך כדי להתנאות, היא זו שמנבלתם. וכשמת רבי ישמעאל, היו בנות ישראל נושאות תקינה ואומרות, בנות ישראל על רבי ישמעאל בחנה, וכן הוא אומר בשאול, בנות ישראל על שאול בחנה, ההמשך של הפסוק, המלבישכם שני עם עדנים, המעלה עדי זהב לבושכן. בגמרא, בהתחלה הבינה שהסיפור שהיה עם רבי ישמעאל זה בעצם המשך לדברי האתן הראשון במשנה ואז שואלת הגמרא אחרי שבתחילת המשנה אמרת שהסיבה שאדם שנדר על אישה שהיא כאורה שהוא לא התחתן איתה לא ובסוף היא נעשית נמצאת נאה לכן מותר לו זה לא מכיוון שבהתחלה הייתה באמת כאורה ואחר כך נעשית נאה אלא שהיא כבר בהתחלה הייתה נאה רק שהיה לו טעות והוא חשב שהיא כאורה וכאן אתה מביא מעשה לסתור מעשה באחת שבאמת הייתה כאורה, רק שרבי ישמעאל, כשהכניסו אותה לביתו, ייפו אותה, אז היא נעשית נאה, ועל ידי זה רבי ישמעאל התיר את הנדר, הרי כאן זה מקרה של נולד. נולד, נולדה כאן מציאות חדשה, בזמן הנדר באמת הייתה כאורה, ורק לאחר מכן היא נהייתה נאה, אז אם כן... לפי התנא הראשון במשנה, במקרה כזה, אי אפשר לפתוח את, ולהתיר את הנדר, וכאן בסיפור של רבי ישמעאל, רבי ישמעאל התיר לו את הנדר על ידי זה. עונה הגמרא, באמת נכון, רבי ישמעאל. לא מסכים עם דברי התנא הראשון של המשנה, וחסורים מיכה עשרה והכי קטן, חסרים דברים במשנה וכך צריך לגרוס. שרבי ישמעאל באמת חולק על דברי התנא הראשון, והוא אומר, אפילו אם באמת בזמן הנדר היא הייתה כעורה, ולאחר מכן היא נעשית נאה, או שבזמן הנדר היא באמת הייתה שחורה, ולאחר מכן נעשית לבנה, או בשעת הנדר היא הייתה באמת קצרה ורק לאחר מכן נעשית ארוכה, גם כן אפשר להתיר את הנדר. ומעשה באחד שנדר מבת אחותו, והכניסוה לבית רבי ישמעאל ויפוה ו וביטל את הנדר, מפני שהוא סובר שאפשר לפתוח ולהתיר את הנדר בדבר שנולד אחרי שהאדם נדר. מביאה הגמרא ברייתא תנא, מה הייתה הסיבה שהיא הייתה כאורה? כי שן תוטבת הייתה לה, נפלה לה השן, והשן שהניחו לה במקום הייתה מכוערת. ועשה לה רבי ישמעאל במקום השן התוטבת, שן של זהב משלו, ובזה היא נתייפתה. כי שכיב, כשנפטר רבי ישמעאל, פתח עלי ההוא ספדנה. פתח להספיד עליו אותו מספיד הכי, כך הוא אמר, הוא אמר את הפסוק. הוא אמר לבנות ישראל על רבי ישמעאל, הוא אמר את הפסוק שנאמר על שאול המלך בחנה, מלבישכם וכולי, ששם כתוב המעלה עדי זהב הלבושכן, על זה שהוא באמת ככה דאג לבנות ישראל. מספרת הגמרא, אהוד אמר לה לדביטו, אדם אמר לאשתו, קונם שיית נהנת לי. הוא אסר עליה שהיא לא תוכל ליהנות ממנו עד שתתאימי את תבשילך לרבי יהודה ולרבי שמעון ואם הם יתאמו את התבשיל שלך אני אהיה מוכן ליהנות ממך רבי יהודה טעים, טעם את התבשיל שלה אף על פי שהיה בזה זלזול בכבודו של רבי יהודה אמר קל וחומר ומה לעשות שלום בין איש לאשתו אמרה תורה אמר הקדוש ברוך הוא שמי, שמו של הקדוש ברוך הוא שנכתב בקדושה, יימחה על המים המערערים שמכניסים את הקלף עם הדיו בתוך מים והשם של הקדוש ברוך הוא נמחק כדי לתת את זה לשתות מי סוטה כדי לעשות שלום בין איש לאשתו. וזה בספק, כי כשהיא תשתה את המים רק אם היא לא זינתה, יתברר שהיא צדקנית ויהיה שלום בינה לבין בעלה. אבל אם היא זינתה היא תמות. ואם כן, בזה שנמחה שמו של הקדוש ברוך הוא לא יהיה שלום בין איש לאשתו. אף על פי כן אמר הקדוש ברוך הוא על ספק ימחה שמו. ואני, מה שאני מוחל על כבודי, בתואם מהתבשיל שהיא מביאה לי, זה בשביל לעשות שלום בינה לבין בעלה, בוודאי יהיה על, זה, על ידי די שלום, כי הרי הנדר שהוא נדר בעלה היה על דת. אם אני לא אתאם, אבל אם אני אתאם, הוא מבטל את הנדר. על אחת כמה וכמה שאני לא חושש לכבודי. כשהיא באה לפני רבי שמעון, רבי שמעון לא טעים, לא טעם. והוא אמר לקלל את בעלה שזלזל בכבוד תלמידי חכמים. ימותו כל בני אלמנה. שהוא ימות ואשתו תהיה אלמנה, וגם בניו, גם בני האלמנה. ואל יזוז שמעון ממקומו לטול מתבשיל בגלל הרצון ההוא של הבעל. לא מזלזלים בכבוד, בכבוד החכם. ועוד. סיבה נוספת למה רבי שמעון לא רצה לטעום מהתבשיל, כי איך כדי לא להתרגל למנדר, כדי שאנשים לא יתרגלו לנדור, כדי לקבל מה שהם רוצים, שאנשים לא יהיו רגלים בנדרים. עוד מספרת הגמרא, אהודה אמר לדביטו, היה אחד שאמר לאשתו, קונם שיית נהנית לי, הוא אסר עליה את ההנאה שלו כמו קורבן שלא תוכל ליהנות ממנו, עד שתרוקי בו ברבן שמעון בן גמליאל. הלכה את את, ורקקה לבושי, רקקה על לבושו. והוא התיר לה ליהנות מבעלה כי היא ירקקה עליו. אמר לרב אחם, הדיפתי לרבינה, מה מועיל שהיא ירקקה על בגדו? וההי לזילותא כמכוון, הבעל שהוא הדיר אותה התכוון שתזלזל ברבי, ברבן שמעון גמליאל. והוא התכוון כנראה שהיא תירוק עליו, לא על בגדיו. אז איך רבי, רבן שמעון גמליאל התיר לה את הנדר על ידי שהיא ירקה בבגדיו? מתרצת הגמרא, אמר לי רבינה, מירק, אלמניה, דרבן שמעון בגמליאל, גם לירוק על בגדיו של רבן שמעון בגמליאל. זילות הרבתאי, זה גם זלזול גדול, אם כן אם, אם התקיים הנדר, זאת אומרת לא צריך כאן אפילו התרה, כי בעצם היא באמת עשתה את, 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 את התנאי שהוא התנה איתה. עוד מספרת הגמרא, אהודה אמר לה לדביטו, היה אחד שאמר לאשתו, קונם שיית נהנית לי עד, שתראו, עד שתראי מאום יפה שביך לרבי ישמעאל ורבי יוסי. אני רוצה שרבי ישמעאל ורבי יוסי ימצא לפחות דבר אחד טוב שיש בך. אמר להם רבי ישמעאל ורבי יוסי, משמע שהוא ודאי לא הביט באישה הזאת. הוא שאל, שמשפחתו, אשתו, או מישהו כזה, יאמר לו, תאמר לו, שם הראשה נאה? אמרו לו, לא, סגלגל, עגול כזה. שם שערה נאה? אמרו לו, לא, שערה דומה לעניצי פשתן שקשורות אחד לשני. שם העיני הנאות, לא, הן עגולות, טרוטות הן. שם האוזני נאות? אמרו לו, לא, כפולות הן. הן גדולות ונראות כמו שהן כפולות. אמר שם החותמה, שם האף שלה נאה, אמרו לו לא, בלום הוא, מכווץ, נראה כמו סתום. שם השפתותיה נאות, אמרו לו לא, אבות הן. אמר להם שם הצווארה נאה, אמרו לו לא, שקוט הוא, קצר. שם הקרעיסה נאה, אמרו לו לא, צבא הוא, נפוח. שם הרגליה נאות, אמרו לו לא, רחבות כשל לבזה, כמו של לבז. שם השמה נאה, אמרו לו, לכלוכית שמעה. אמר להם, אם כן, יפה קוראים אותה לכלוכית, יש לה שם שמתאים לה, אז זה דבר יפה שיש בה. שהיא מנוכלכת במומין ושריה, הוא התיר אותה באמת לבעלה. מספרת הגמרא, ההוא בר בבל היה אחד בבלי, דסליק לערדי ישראל, עלה לארץ ישראל, ושם הוא התחתן עם אישה, הנשיא והתתה. עכשיו, היא לא הבינה כל כך את הרמזים של הבבלים. ולכן, היא עשתה מה שהוא אמר לה כפשוטו. כשהוא אמר לה, בשיללי תרי טלפי תבשלי לי שתי עדשים, הוא התכוון תבשלי לי קצת עדשים. בשללי טריית אלפי, לו באמת סיר שלם, שתי עדשים. רתח עלה, התרגז למחר, חשב שאם יאמר לה שתי עדשים, היא תבשל לו גם כן רק שתיים. אז הוא אמר לה, בשלי לי גריבה, תבשלי לי הרבה עדשים. עכשיו, הוא אמר לה, גריבה זה מידה מאוד מרובה. הוא חשב שהיא תבשל בדיוק כדי סעודה. בסוף בשלי עלי גריבה, באמת בשלה לו כמות גדולה מאוד, גריבה. לא יותר מאתמול, אלא ממש הרבה. לא, אמר לה זילי הייטי ליטריי בוציניי בוציני. לכי תביאי לי בבקשה שתי אבטיחים זה היה בלשון בבל בוציניי היה אבטיחים עכשיו בלשון ארץ ישראל בוציניי זה נרות אז היא חשבה שהוא רוצה, רוצה שתי נרות אז לט ואייטי ליטריי שעגי אחי הביאה לו שתי נרות הוא כעס עליה ואמר לה זילי טברי את הון על רי שדבבא לכי תשברי אותם על פתח הדלת היא הבינה שהוא מתכוון לומר שתשבור אותם על ראשו של החכם שנקרא בבא בן בוטה, שהוא גדול הדור. הוייטיב בבא בן בוטה אבבא. בבא בן בוטה ישב על פתח בית הדין, וכדאין דינה הוא דן דין. אז לת אותה אישה הלכה ותעברת יתון על רישי, הלכה ושברה אותם על ראשו. את כל מה שאומרים לה תמימות, בלי עין הרע. אומרים לה שתי עדשים, שתי עדשים. מידה ענקית של עדשים, מידה ענקית. כל דבר בתמימות. שימי תשברי את זה על ראשו של בבא בן בוטה. עלך... אפילו אמר לה על בבא, התכוון בכלל על השער, לא, היא הולכת שוברת את זה על ראשו של בבא בן בוטה. אמר לה, אז בבא בן בוטה, לא מיד כעס, אלא קודם כל הוא שאל, מה דו, דת, מה, מה עשית לי פה, מה, מה זה הדבר הזה? אמרה לי, אז היא אמרה לו, כך ציווני בעלי. בעלי אמר לי לשבור את זה על בבא. אמר, את עשית רצון בעלך, המקום יוצאים ממך שני בנים כבבא בן בוטה, כנגד שתי הנרות. ששברת על ראשו של בבא בן בוטה. נר, זה מרמז גם על, ה... על... נרו יאיר ויזרח, שלך שני בנים שהעירו את העולם כמו בבא בן בוטה, אדרן הלך, פרק תשיעי, פרק רבי אליעזר, ועד כאן דף ס"ו.